שיר השירים. לשם יחוד קודשה ברכו, שכינתה בתחילו ורחימו, ורחימו תחילו לאחד השם יתקה בבקה, ביחודה השירים בשם כל ישראל. הנה אנחנו באים לשורר בכל נעים, שיר השירים קודש קודשים, לחורר חבצלת השרון, לשיר בכל נעים מגילה ורנן, כבוד הלבנון ולחבר אשת נעורים, עם דודה באהבה ורעותה וחדוותה, דליבה ששון ושמחה עם הצבע, תודה וכל זמרה, דיעה לפניך קראת לי שיר השירים, כאילו ים הראש לא מעצמו, כאילו יסגנו כל הסודות הנחתומים בו, וינו אמדוני אלוהינו עלינו, מעשיית נקוננה עלינו, ומעשיית נקוננהו, יהיו לרצון מפי, והגיוני בלפניך אדוני צורי וגואלי, הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע וקולתו נשמע בארצנו, שיר השירים אשר לשלמה, ישקני מנשיקות פיהו, כי טובים דודיך מיין, לריח שמניך טובים, שמן תורק שמך על כן, על עמות אהבוך, מושכני אחריך נרוצה, הביאני המלך חדריו, נגילה ונשמחה בך, נזכיר דודיך מיין משרים אהבוך, שחורה אני ונבה, בנות ירושלים, כהולה כדר קריעות, שלמה, אל תראוני שאני שחרחורת, ששזפתני השמש, בני מן החרובי, שמוני נותרה את הקרמים, כרמי שלי לא נתרתי, הגידה לי, שאהבה נפשי, איך תראה, איך תרביץ בצהריים, שלמה אהיה כעות יעל אדרי, חבריך, אם לא תדעי לך, היפה בנשים צהילך. בקווי הצון, עורי את גדיותייך, על משכנות הרועים, נסוסתי ברכבי פרעוד אמיתיך, רעייתי, נבוא לחייך בתורים צוורך, בחרוזים, תורי זהב נעשה לך. עם נקודות הכסף, עד שהמלך במסיבו נרדי נתן רחו, צרור המור דודי לי בנשדי ילין, יש כל הכופר דודי לי בחרמי ערגלי, הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים, הנך יפה דודי אף נעים, אף ארסנו רעננה, קורות בתנו ארזים, ראיתנו ברותים. אני חבצל את השרון, שושנת העמקים, כשושנה בין החוחים, כן רעייתי, בין הבנות, כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים, בצילו חימדתי וישבתי ופיריו, מתוק לחיקי, הביאני אל בית היין, ודגלו עליי אהבה, שמחוני בשטרות, רפדוני בתפוחים, כי חולת אהבה אני, שמולו תחת לראשי ומינו, תחבקני, השבעתי אתכם. בנות ירושלים בצבאות, או באילות השדה, אם תעירו ואם תעוררו את אהבה עד שתחפץ, כל דודי, הנה זהבה, מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות, דומה דודי לצבי, או לעופר הילים, הנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים, ענה דודי ואמר לי קומי לך, רעייתי יפתי ולכי לך, כי הנה הסתיו עבר הגשם החלף, הלך לו, הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע, וכל התור נשמע בארצנו, התנה חנת הפגיה, והגפנים סמדר נתנו ריח, קומי לך, רעייתי יפתי ולכי לך, יונתי. בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, הריני את מרייך, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב ומרך נווה, נחזו לנו שועלים, שועלים קטנים מחבלים כרמים. וכרמנו סמדר, דודי לי ואני לו, הרועה בשושנים, עד שיפוח היום, ונעשו הצללים סוף. דבלך דודי, לצבי או, לעופר איילים על הרוותר, על משכבי בלילות ביקשתי,
את שאהבה נפשי ביקשתי ולא מצאתיו. אקום מנה וסובבה בעיר, בשווקים וברחובות אבקשה. את שאהבה נפשי ביקשתי ולא מצאתיו. מצאוני השומרים הסובבים בעירת, שאהבה נפשי ראיתם, כמעט שעברתי מהם עד שמצאתי. את שאהבה נפשי אחסתי ולא ארפנו, עד שביתי ואל בית אמי. ואל חדר הורתי השבעתי אתכם, בנות ירושלים בצבאות או באילות השדה. אם תעירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ מזאת, עולה מן המדבר כתימרות עשן, מקוטרת מורבונה מכל אבקת רוחל. הנה מיטתו של שלמה, 60 גיבורים סביב לה, מגיבורי ישראל, כולם אחוזי חרב, מלומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו, מפחד בלילות אפיריון, עשה לו המלך שלמה, מעצי הלבנון, עמודיו עשה כסף, רפידתו זהב, מרכבו ארגמן, תוכו רצוף אהבה, מבנות ירושלים, צנע וראנה, בנות ציון במלך שלמה בעטרה, שעיטרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים, מבעד צמתך שערך כעדר העיזים שגלשו מהר גלעד, שינייך כעדר הקצובות שעלו מן הרצה, שכולם מתאימות ושקולה אין בהם כחוט השני שפתותייך, ומתברך נווה כפל אחר רימון רקתך, מבעד לצמתך כמגדל דוד צברך, בנוי לתלפיות אלף המגן תלוי עליו, כל שלטי הגיבורים שנשדייך, כשני עופרים תאומי צביה הרועים בשושנים, עד שיפוח היום ונעשו הצללים. אלך לי אל הר המור ואל גבעת הלבונה, כולך יפה רעייתי ומום אין אבך, איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבוא איתה שורי, מראש המנה, מראש סניר וחרמון, ממעונות הריות, מהררי נמרים, ליבבתיני אחותי חלה, ליבבתיני ואחת מעינייך, ואחד ענק מצברונייך, מה יפו דודייך אחותי חלה, מה טובו דודייך מיין, ונח שמנייך מכל בסמים נופת, תיטוב נא שפתותייך חלה, דבש וחלב תחת לשונך, וריח שלמותייך כריח לבנון, גן נעול אחותי חלה, גן נעול בעיין חתום, שלחייך פרדס רימונים, עם פרים מגדים כפרים, עם נרדים נרד וחרקום, קנה וקינמון, עם כל עצי לבונה, מור ואהלות, עם כל ראשי בסמים, מעיין גנים, פאר מים חיים, ונוזלים מלבנון, עורי צפון ובוי תימן, הפיח גני זלו בסמיו, יבוא דודי לגנו ויוכל פרי מגדיו. באתי לגני אחותי חלה, עריתי מורים בסמי, אכלתי ערים דבשי, שתיתי ינים חלבי חלורעים, שתו ושחרו דודים. אני ישנה וליבי ער, כל דודי דופק פתחי לי, אחותי רעייתי יונתי תמתי, שראשי נמלטה על קבוצותיי, רסיס אלילה, פשטתי את קונטונתי, איכה חייל בשינה, רחצתי את רגלי, איכה תנפם, דודי, שלח ידו מן החור ומעי, המו עליו, קמתי אני לפתוח לדודי, בידי נטפו מור, בצבעותיי מור עובר, על כפות המנעול, פתחתי אני לדודי, ודודי חמק עבר, נפשי יצאה בדברו, ביקשתיהו ולא מצאתיהו, קראתיו ולא ענני, מצאוני השומרים, הסובבים בעיר יקוני וצעוני, נשאו את רדידי מעלי, שומרי החומות, השבעתי אתכם בנות ירושלים, אם תצאו את דודי, מה תגידו לו, שחולת אהבה, אני, מה דודך מדוד, היפה בנשים, מה דודך מדוד שככה, השבעתנו, דודי צח ואדום דגול, מרבבה, ראשו קטן פז, קבוצותיו תטלים שחורות, כעורב עיניו, כיונים על אפי כמים, רוחצות בחלב יושבות, על מילת, לחייו כערוגת הבוסם, מגדלות מלקחים,
שפתותיו שושנים נוטפות, מור עובר, ידיו גלילי זהב, ממולאים בתשיש, מעב עשת שן מעולפת, ספירים, שוכב עמוד אשש, מיוסדים על הנפס, מראהו כלבנון בחור, כארזים, חיקו ממתקים, וכולו מחמדים, זה דודי וזה רעי בלות, ירושלים, אנה הלך דודך, היפה בנשים, אנה פנה דודך ונבקשנו עמך. דודי ירד לגנו לערוגות הבוסן, לרעוד בגנים וללכות שושנים, אני לדודי ודודי לי הרועי בשושנים, יפה את רעייתי כתרצה, נבא כירושלים איומה, כאן התגלות, עשה בעינייך מנגדי, שהם יריבוני, צריך כעדר העיזים שגלשו, מן הגלעד, שינייך כעדר הרחלים, שעלו מן הרחצה, שכולם מתאימות ושקולה, אין בהם, כפל החרימון רכתך, מבעד, לצמתך, 60 המה מלאכות, ו-80 פילג שבע עלמות. אין מספר, אחת היא יונתי תמתי, אחת היא לאמא, מרה היא ליולתה, ראו הבנות ויאשרוה, מלאכות ופילג שם, ויהללוה, מזאת הנשקפה כמו שחר, יפה כלבנה, מרה כחמה איומה, כאן התגלות, אל גינת אגוז ירדתי, לראות ויבי הנחל, לראות הפרחה הגפן, הנצו הרימונים, לא ידעתי, נפשי סמדני מרכבות, עמי נדיב, שובי שובי השולמית, שובי שובי ונחזה בך, מתחזו בשולמית כמחולת, המחניים היפו בעמייך, בנעלים עד נדיב, חמוכי ירחייך כמו חליים, מעשה ידי אומן, שורך הגן הסהר, על יחסר המזק, בדרך הרימת חיטים סוגה. בשושנים שנשדייך, כשני עופרים תאומי צביה, צברך כמידל אשר נענייך. מלכות וחשבון, על שער בת רבים, נפך כמידל הלבנון, צופה פני דמאסק, ראשך עלייך הכרמל, מדלת ראשך כרגמן מלך, אסור ברתים, מה יפית ומה נעמת אהבה, בתען מוגים, זאת קומתך דמתה לתמר ושדייך. לאשקולות, אמרתי אלה בתמר, אוחזה בסנסינב, יונה שדייך כאשקלות הגפן, וריח הפך, כתפוחים וחיקך, ינה טוב, הולך לדודי למשרים דובב זבתי ישנים. אני לדודי ועלי תשוקתו, לך דודי נצא השדה, נעלינה בכפרים, נשקים על הקרמים נראה. אם פרח הגבר בתחסי מדר, הנה עצו הרימונים שם, אתן את דודי אלך, הדודי ימנת נוריח, ועל פתחנו כל מגדים, חדשים גם ישנים דודי. צפנתי לך, מי יתן לך כאחלי, יונק שדי אימי, אמצעך בחוץ ישעך גם, לא יבוזו לי אנגך, אביאך, אל בית אימי תלמדני, אשכחה מיין הרקח, מעסיס רימוני, שמו לו תחת ראשי ומינו, תחבקני, שבעתי אתכם מנות ירושלים, מה תעירו ומה תעוררו, את האהבה עד שתפץ, מזאת, עולה מן המדבר, מתרפקת על דודה, תחת התפוח עוררתיך, שמה חיבלתך עמך, שמה חיבלה ילדתך, סימני, קח אותם על ליבך, קח אותם על זרועך, כי עזך מוות אהבה, קשה כשאול קינה, רשפיה, רשפי אש, שלהבת יא, מים רבים. לא יוכלו לכבוד את האהבה, ונערות לא ישטפוה, אם ייתן איש את קולון ביתו באהבה, בוז יבוזו לו, אחות לנו קטנה, ושדיים אין לה, מה נעשה לחותנו ביום, שידו ברבה, אם חומה היא, נבנה עליה תירת כסף, ואם דלת היא נצור עליה, לוח הארז, אני חומה, משדי כמיד גלות אז, הייתי בעיניו כמוצאת שלום, קרם היה לשלמה בבעל המון, נתן את הקרם לנות רימיש, יביא בפיריו 1,000 כסף, קרמי שלי לפני, 1,000 לך שלמה, ומתיים לא נותרים את פיריו,
היושבת בגנים, חברים, מקשיבים לקולך השמני, דרח ודמי לך לצבי, או. לעופרה איילים על הרבה סמים, היושבת בגנים חברים, מקשיבים לקולך השמני, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, ריבון כל העולמים, יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, שבזכות שיר השירים שקראנו ולמדנו, שהוא קודש קדשים, ובזכות פסוקיו, ובזכות תיבותיו, ובזכות אותיותיו, ובזכות נקודותיו, ובזכות שמותיו וצירופיו ומעשיו וסודותיו הקדושים, והטהורים והנוראים היוצאים ממנו, שתשעה עשו שעת רחמים, שעת הקשבה, שעת האזנה, ונקרא אחת עננו לאתרך ואתר לנו, וירא עולה לפניך כלדים ומימות של השירים, כאילו השגנו כל הסודות הנפלאים, והנוראים השם חסומים וסתומים בו בכל תנאיו, ונזכה למקום של הנפשות והרוחות, ושם עוד נעשבות משם, וכאילו עשינו כל משבותל עלינו, להשיג מהם גלגול זה בין גלגולים אחרים, ולהיות מן העולים הזוכים לעולם הבא משאר צדיקים החסידים, ומלא כל משאלות ליבנו לטובה, ותהיה עם לבבנו ונפינו מאת מחשבותינו, ועם ידינו מאת מעבדינו ותשלח ברכה, רווחה והצלחה בכל מעשי ידינו, מעף ארוניינו תקימנו, נשפוט דלותינו תלממנו, בתבשיש שכנת חליל קודשך, עם הרב ימינו, אמן סלם.